Gratias agimus. עורך דין זיקי כמאל, נשיא המכללה הערבית לחינוך בחיפה, אתה מארח את השר בני בגין וזה כבוד גדול למכללה, אבל מה המטרה מכל המפגש הזה? א', דוקטור בגין הוא גם מדען, בנוסף לכך הוא שר, ומעבר לכך הוא נחשב לאחד הידידים של המכללה האקדמית הערבית לחינוך. הוא מסייע לנו הרבה, ואפילו אנחנו רואים אותו איש חשוב מאוד גם בעניינים שאנחנו מטפלים בהם לצורך קבלת הכרה של ממשלת ישראל באחד הימים, ואנחנו בקרוב מאוד כאוניברסיטה שאני חושב שהיא נדרשת, כי אנחנו בעצם ממלאים את התפקיד. עורך דין זיקי, אתה סימנת מטרה ואתה רוצה להגיע אליה, אתה, זה מין לובי, הכנת לובי חדש מהשרים ש... יש לנו לובי די מכובד של שרים שאני חושב שהם בהחלט תומכים בנו, ואני חושב שהשר בגין הוא מהאנשים החשובים בלובי הזה, אם אתה רוצה לקרוא לו לובי, אם כי אנחנו חושבים שממשלת ישראל יש לה אינטרס לא פחות מהאינטרס של המכללה דווקא להכריז עלינו כאוניברסיטה. זה לא רק צורך פנים ישראלי, אלא צורך אקדמי בינלאומי, ואני חושב שגם יש אינטרס לערבים בישראל שיש מוסד שבכל אופן מנוהל, עומדים בראשו אזרחים במדינת ישראל שתורמים לחינוך, תורמים למדע, תורמים להשכלה הגבוהה, ואני חושב שזה סביר מאוד. ואם אנחנו לא היינו ממלאים את הפונקציות הנכונות והראויות אקדמית ומנהלית וגם עם שליחות בהחלט מדעית, אני חושב שלא היינו אפילו פונים ולא היינו מעלים את זה על דעתנו. לכן בנסיבות אלה אין שום ספק שאנחנו בהחלט חותרים, איננה קפריזה אישית, אלא אני רואה את זה כצורך בהחלט מדעי אקדמי, ואני חושב שלמדינת ישראל יש אינטרס שתהיה אוניברסיטה שהיא קצת שונה עם מגוון רחב. וגם אני אפילו באמצעותך כאתר רציני מאוד, אני קורא לסטודנטים היהודים שיסתרפו למכללה האקדמית הערבית, כי אני חושב שזה גם אינטרס של מדינת ישראל שיהיו בוגרים יהודים במכללה הזאת, והיא איננה מכללה על חד גווניות, אלא נהפוך הוא, היא מכללה רב תרבותית עם משמעויות רציניות, עם מקצועות מגוונים מאוד. אנחנו כפופים למועצה להשכלה גבוהה, אנחנו ממלאים אחרי המטלות שמוטלות עלינו, ולכן אין שום הצדקה שלא נהיה חלק מהמוסדות הגבוהים של ההשכלה הגבוהה במדינת ישראל. עכשיו השר ידבר בפני בטח סטודנטים, גם ירצה שם, אז ומה שקורה כרגע במזרח התיכון, הכל גועש, מה הוא עלול להגיד? אין לי מושג, אני יודע שהשר הוא גיאולוג והוא גם איש פוליטי. אולי הוא ייתן איזושהי הצהרה מדינית, איזושהי הצהרת... אינני, השר הוא רצוי מאוד במכללה, ואני חושב שהסטודנטים וגם המוזמנים וגם סגל המרצים יהנו מאוד להיות במחיצתו. ורק לדעתך, הוא בעצם בפעם הקודמת כשהגיע אלינו, הרשמים היו עצומים ועזים, וזו הסיבה שגם אנחנו מצאנו לנכון גם לקבל אותו בהזדמנות זו. וגם נשיא המכללה וגם מנהליה וחבריה רואים בך ידיד. האם תיקח על עצמך את האחריות להיות, לעמוד בראש לובי כדי להכיר בה בתור האוניברסיטה הערבית ראשונה במדינה? לא, השאלה הזאת היא לא מסורה בדרך כלל לשטח הפעולה שלי בממשלה, אבל אני יודע שיש עיסוק בעניין הזה. אנחנו ניסינו בשנה הזאת, אני ניסיתי להיות לעזר מסוים בהקמתה של שלוחה של אוניברסיטת תל אביב בשיתוף פעולה עם מרכז המחקר והפיתוח בכפר קרה. גם ביקרתי שם, דיברתי עם סגן נשיא האוניברסיטה שעסק בנושא הזה, אבל בשלב זה הבקשה נדחתה על ידי המועצה להשכלה גבוהה, ואני אומר בשלב זה ונראה בעתיד. אני בדרך כלל מצדד בדברים שאמר נשיא המכללה, שהיה ראוי שיהיה מיזוג בין קהילות שונות ויבואו סטודנטים גם יהודים וגם ערבים וילמדו יחדיו,
אבל בואו נראה ונשאיר גם את זאת לעתיד. ודאי שמוסדות להשכלה גבוהה הם כלי חשוב ביותר. התוכנית המיוחדת של המועצה להשכלה גבוהה לשנים הבאות, זאת שזכתה לתקציב נכבד של הממשלה בהשתדלותו המיוחדת של שר החינוך גדעון סער, התוכנית הזאת כוללת גם קטע מתוקצב היטב שמאפשר להקל על סטודנטים ערבים בקליטתם במוסדות להשכלה גבוהה באמצעות מכינות וחילים אחרים במהלך השנה. אותו מרכז מו"פ בכפר קרא שהזכרתי קודם, גם שם מכינים תוכנית דומה, והם ממליצים עוד, אם אפשר לומר כך, לתפוס את התלמידים בשלב בית הספר התיכון. יש התפתחות מאוד מרשימה, אני ראיתי את המספרים בחודשים האחרונים, למשל בקרב התלמידים בית ספר תיכון שרוצים ללמוד בתחום מדעי הטבע, אפילו בקרב היהודים השיעור הזה איננו שיעור מספיק לדעתנו ביחס לצורכי המשק. אני גם רואה בחיוב ועניין רב את העובדה שכאשר מסתכלים על המספרים של זכאות לבחינות בגרות, הבנות עוברות את הבנים, גם זו התפתחות חשובה. ועל זה אוסיף שחלק ניכר מן הבנות, לפחות באזור המשולש כפי שראיתי, פונות ורוצות ללמוד בתחום מדעי הטבע, וגם זה חידוש מבורך. ולכן ייתכן שההתפתחות החשובה תבוא מן הבנות האלה ב-10, 15, 20 השנים הבאות. לכן, כשרואים את ההתפתחות הזאת, אתם רואים שאני לא לגמרי מנותק מן ההוויה החינוכית הזאת. אתה צריך להסתכל קדימה בתקווה. סליחה? אתה מרצה היום בפני התלמידים, מה אתה הולך לדבר איתם? אני מרצה היום על הרקע המדעי של הסיכונים הנובעים מרעידות אדמה. בנושא המדיני, היום אנחנו, אמרתי, זה עסקנו בפעם הקודמת, והיום באנו לשרת מטרה חינוכית מאוד ספציפית. יש לה עוד שאלה אחת. לפני שבוע היית בוועדה בכנסת, בראשות חבר הכנסת טיבי, לגבי שיעור העסקת הערבים במשק, כאילו בחברות שילוב הערבים במשרדי הממשלה. נאמר שם שכ-12,000 אקדמאיות ערביות לא מועסקות ו-5,000 אקדמאים ערבים לא מועסקים. חלק גדול מהם גם הם יוצאי האוניברסיטה הזאת, המכללה פה. דבריך, אני זוכר שאמרת שאתה תעבוד לשיפור זה, כדי שהם ישולבו במשק ושימצא, אבל עד פה הממשלה לא לקחה החלטה. בשבוע האחרון, מה קרה? מה חדש? והאם אתה יכול להבטיח היום שיוצאי מכללה זו ומי שמסיימים את התואר פה במכללה הזו יקבלו או יעבדו, יימצא להם מקום עבודה? א', אני לא יכול להבטיח, ב', אני אביע פליאם, אני אביע... אני אומר, אני לא יכול, שאלת, אתה ביקשת הבטחה מסוימת, שאני אבטיח שפלוני מוצא עבודה, לא אין לי יכולת כזאת, ואני גם אביע את פליאתי על האופטימיות היתרה שגלומה בשאלתך הקודמת. מה קרה במשך שבוע? אז במשך שבוע לא קורה הרבה אצל אף אחד. מדובר בתהליכים ארוכי טווח, בעלי קבועי זמן ארוכים שנוגעים לכלל הסיבות שעד היום מנעו את ההשתלבות הזאת כפי שהיינו רוצים לראות. ראשית חוכמה, רצון טוב. בלי רצון טוב לא יתקדם. רצון טוב הוא תנאי הכרחי, הוא איננו תנאי מספיק. הממשלה, לא הממשלה שאני חבר בה, הממשלה הקודמת קבעה את הרף, את המספר העגול של 10% ערבים מועסקים בשירות המדינה עד שנת 2012. אנחנו כנראה, על פי המספרים שהוצגו בוועדה, לא נגיע בדיוק לשם, אבל כנראה לא נהיה גם מאוד רחוקים משם. מכל מקום צריך לראות את המגמה. המגמה היא בכיוון חיובי, וצריך רק להרבות השתדלות, להרבות עבודה, לאתר, כפי שעושה חבר הכנסת טיבי בוועדה שעומד בראשה, לאתר את החסמים
העומדים בדרכם של אנשים, יוסרו החסמים, תיפתח הדרך, אבל מדובר באמת בתהליכים של שנים. אני רק יכול להביע תקווה טובה שכל המעוניינים בדבר יפעלו כדי להשיג את המטרה הזאת.